נכון, בהרבה דיאטות יכולים להציע לך לשתות קפה כשאת מרגישה רעבה. ולפעמים זה גם ממש עובד. זאת אומרת, את שותה עכשיו קפה כשאת מרגישה רעבה, ואת מרגישה שזהו, שנעלם לך צורך לרעב. למה זה קורה? זה קורה כאחד מהתופעות לוואי של קפאין, באפקט הקצר, זה לגרום לך להרגיש פחות רעבה. זאת אומרת, זה מפחית את התיאבון. הבעיה היא שזה עושה מניפולציה על הגוף. זאת אומרת, זה לא באמת שעכשיו ששתיתי קפה, הכנסתי לגוף שלי את מה שהוא היה צריך, כי אם הייתי רעבה, הגוף שלי ביקש ממני לאכול, להכניס לו פחמימות, חלבונים, שומנים, הוא ביקש ממני אוכל. קפה אף פעם לא יכול להיות תחליף לאוכל, אבל בטווח הקצר הוא באמת יגרום לי להרגיש קצת פחות רעבה, אבל כשאני עובדת על עצמי וכשאני עובדת על הגוף שלי, שהגוף שלי הוא צריך להיות הטנגו שלי לכמה ומה אני אוכלת, אז קורה דבר מאוד הרסני, בטח שאני עושה את זה לאורך זמן. מה שקורה זה שאני מאבדת את היכולת להקשיב ולשים לב לגוף שלי ולאותות הרעב והסובה שלו לאורך זמן. וכשאני לא מצליחה לשים לב לאותות הרעב שלי לאורך זמן, אני גם לא אצליח לשים לב לאותות הסובה לאורך זמן, ובטח לא להקשיב למתי שאני מרגישה שסבעתי או שהאוכל כבר לא עושה לי טוב.